שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת החמישי בנובמבר 2016, שבת שלום לכולם. אני מזכיר לכולם שממחר נפסקות התחזיות היומיות, בעקבות זה שיש לי בשורה משמחת, אני עומד להיות אב, אני צריך להפוך להיות יותר יעיל, לא יכול יותר אה, לעבוד במשך שעה וחצי כל יום כדי להכין את התחזיות האלה עבורכם, אבל אני אמשיך לעשות זאת מדי כמה ימים, ובמקרה... הגרוע ביותר פעם בשבוע, אתם עדיין תקבלו את כל המידע האסטרולוגי, את כל המידע השמימי, אבל בחבילות יותר מהודקות ויותר יעילות. אז היום ארח בגדי צמוד לפלוטו והוא נמצא בין פלוטו למרס, והוא יהיה ככה גם מחר בבוקר, וכל ה-24 שעות האלה הן מאוד טעונות רגשית. זה זמן שבו אנחנו נתונים למצבי רוח, נתונים לדרמה, נתונים להתרגזויות, להתקפות זעם, לדכדוך. אנחנו יכולים לקחת משהו קטן שקרה ולהגדיל אותו בזכוכית מגדלת ולעשות ממנו הר, ואנחנו יכולים לאבד פרספקטיבה, ובמקום לראות את הדברים לאורך זמן ולטווח הארוך, לשבור את הכלים או להתעצבן מאוד או להידכדך מאוד בגלל משהו שקרה עכשיו. ואנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לזה אם אנחנו לא רוצים לזה, לתת לזה השפעה נרחבת מדי על החיים שלנו. היום ומחר אלו ימים להתרחק מהרגש ולאמץ גישה מרוחקת, היא הרבה יותר הגיונית, שמונעת על ידי היגיון ולא על ידי רגשות, ומסתכלת על דברים בפרספקטיבה רחבה. של אורך זמן, ולא על הרגע עצמו. יש גם מרובה לאורנוס בלילה, שמוסיף לחוסר סבלנות, ואז גם מרובה לאריס, שמוסיף ל... לאפשרות שאנחנו יכולים להתנהג בצורה שמעוררת מריבות. קיצור, כל הדברים האלה ביחד, תוסיפו לזה את זה שמרקורי כוכב התקשורת שלנו עדיין בצמידות ללילית, שהיא נקודה ש... מאפשרת התנהגות שהיא לא חיובית עבורנו. אז בקיצור, גם במילים שלנו וגם בתקשורת שלנו וגם במעשים שלנו, בהכל, אנחנו צריכים מאוד להיזהר ביומיים האלה, מאוד לשים לב, כדי לא ליצור פצעים, לא ליצור משקעים ולא לעשות טעויות שאחר כך אנחנו נצטער עליהן. כמובן שכל מה שאני אומר קשור גם בתוך מערכות יחסים. ואחרי שאמרנו את זה, והזהרנו מזה, ועשינו את תפקידנו כ... מזהירים. אני יכול לומר שאלה יכול להיות, יכולים להיות גם יומיים של הסתכלות פנימה, של תובנות, של uh, חפירה ועומק ושל הרבה מאוד יצרים. כלומר, אם אנחנו בדיוק מואבים במישהו או מישהי ויש לנו התחלה של רומן, היומיים האלה יכולים להיות חמים במיוחד מבחינה יצרית ומינית. אז אפשר גם לקחת את זה לכיוונים כאלה שהם כיוונים... יותר טובים, ולא חייבים לקחת את זה לכיוונים האלימים והזועמים. אז זאת גם דרך שאפשר לנטרל בה את כל האנרגיה הזאת. ואם שואלים למה אתם מתנהגים ככה, תגידו שהאסטרולוג שלכם ממליץ. והנימה האופטימית הזאת, אני מאחל לכם שתהיה לכם שבת נעימה, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.